שלום וברוכים השבים וברוכים הבאים לעוד פרק בסדרת הפודקאסטים ICA Cyber Talks בחסות המכון למחקר סיכוני סייבר בקריה האקדמית אונו. היום נמצא איתי איש יקר, אחד מהוותיקים בתחום, אריאל לסרי, המנכ״ל של Rockwell Automation ישראל. שלום אריאל. שלום, שלום לך ותודה רבה שהזמנת אותי לחשוב. הכיף גדול שאתה פה. אז אני בדרך כלל אה, לא נוהג להציג את המרואיינים שלי, אני נותן להם לעשות את העבודה. אז אה, בוא, תציג את עצמך. אז אה, שמי אריאל לסרי, בן אה, 51, כמעט שתיים כזה בספטמבר. צעיר, ילד. ילד עם, ככה לפעמים קוראים לזה, אבל עם שערות לבנות, הרבה הרבה ניסיון. אה, <אח> כמעט ב-20 שנה, יותר מ-20 שנה האחרונים אני באותה חברה. ברוקוויל, במגוון תפקידים שעשיתי. לפני זה עבדתי, הייתה לי, הקמתי חברה שקראו לה ITS, נמכרה בינתיים, עובדת עדיין. לפני זה עבדתי ביעל. היו לי עוד כמה דברים, מיזמים עצמאיים כאלה. מרבית הקריירה ברוקוויל הייתי בחוץ לארץ, גרתי, ב עשיתי רילוקיישן. מגוון מקומות, אז קצת תרבויות מכל המקומות, הילדים שלי דוברים המון שפות, יש לי חמישה בנים. Mm, וואו. כן, כולם בנים, אין זה. דרך אגב, מסתבר שזה כנראה משהו שעובר, כל מי שעובד בחברות הגדולות, יש לו חמישה בנים, גם רונן אהרון, ABB, בי בי נכון. יש לו חמישה בנים. דרך אגב, רונן הוא חבר ילדות. יפה, כן, נכון. פחות או יותר נולדנו ביחד. נכון, אז אתה יודע, זה או, ש, או שזה <laughs> תירוץ לקחת אותו יותר גדול, <laughs> ולנסוע ככה בהנאה, או שזה, אתה יודע, זה... אבל תשמע, <laughs> מה שנתנו לי לקחתי, לא, אה, לא מתלונן. באמת, הילדים, אחד-אחד, אחד-אחד מוצלחים, שניים מהם חיילים עכשיו, השלישי מתגייס עוד מעט, זה יהיה אתגר יותר גדול <laughs> לעצבים, לעצבים של, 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 של שנינו. אני מקווה שאני מאמין שנעבור את זה. שיעבור אבל... את זה בשלום, <laughs> זה <laughs> מה <laughs> שחשוב. Uh, זהו, ואני התעסקתי ברוקוויל בהמון המון, במגוון דברים. Uh, רכשתי המון חברות, זאת אומרת, המון שש, שבע חברות, הייתי מעורב ברכישה של חברות. ניהלתי את ה-EPC של רוקוויל לפני זה. Uh, הייתי חבר הנהלה באירופה, אימיה, אירופא-מדל איסת-אפריקה. זהו, המון תפקידים מרתקים, מעניינים. אני יכול להגיד לך שבשנת 2006 הסתכלנו ואמרנו, הייתי חבר בצוות שנקרא 2030, שרצינו ל ל ל ל ל לראות ולהבין מה הצרכים של הלקוחות, מה יהיו הצרכים של הלקוחות ב-2030. אני מדבר איתך על 2006, וזה מאפיין חברות גדולות כאלה, שהן הן, הן רוצות להישאר רלוונטיות הרבה זמן, והן מפחדות מדיסרפשן. עכשיו, פה בארץ disruption זה לא מילה גסה, אבל בקורפורט אמריקה, מה שעושה disruption זה מה, שמה, מה שמייאש או, או מפחיד גם את בעלי, את בעלי המניות שלהם. אז, אז לקחת מישהו כמוני שבא מישראל עם כל החוצפה ולשים אותו בצוות הזה, 16 או 15 איש היינו בצוות שהסתובב בכל העולם ואסף המון אינפורמציה, המון, המון דאטה מ מלקוחות ודרישות. והבין לאן, לאן, לאן מתפתח השוק הזה, אז זה היה מרתק, זה היה תפקיד שש שנתיים, אני חושב, אחד המרתקים שהיו לי. ומאז אני מתעסק, היה לי, קיבלתי איזה עסק באירופה שהיה אחראי על ה... הייתי אחראי על מדעי החיים, Life Sciences, גם שם, מאוד מרתק. היינו, היעד היה לחמש את העסק, זה אומר שקיבלנו אותו ב-30 מיליון, אנחנו צריכים להחזיר אותו בסביבות 150 מיליון. <laughs> אחרי ארבע שנים, זה היה מאוד מאוד מאגר. זה חתיכת אתגר. אתגר. <laughs> כן. Mm -hmm. אז היו, היו אתגרים, ואני מאוד שמח על כך. באמת, קריירה ש, שאני עד כה מרוצה מכל יום שהתעוררתי. <laughs> אז תראה, אתה, הובלת אותי מאוד יפה ככה עם, ה, עם כל הדברים. כי המטרה שלי הייתה באמת, אתה יודע, קצת לדבר על הנושא של העבר, איפה אנחנו עומדים ולאן אנחנו הולכים, שאני חושב שאנחנו נמצאים כרגע באיזושהי נקודה מאוד מאוד משמעותית בנושא הזה. ואחרי זה נערבב לתוך כל הסיפור הזה את הסייבר, כי... מבין החברות, אתם אלה שלפחות בישראל, אבל אני מניח שלא רק, מצויים יותר עמוק בתחום הזה. אז תראה, כשאנחנו מסתכלים על השוק כרגע, אנחנו רואים ככה, או מפעלים שהם בני 25 פלוס, אוקיי? ובתעשייה אנחנו יודעים ש-25 זה לא כזה נורא. אה... מפעלים שנבנו אה, ונכנסים לפעולה או נכנסו לפעולה בחמש-שש שנים האחרונות, שהיה קצת הבדל, ויש לנו את הרגל אה, קדימה. אז, אז בואו נדבר קודם כל על מה, מה אנחנו רואים היום בתעשייה המסורתית, לאן היא מסתכלת, ואחרי זה נלך על העתיד. אז, אז, אז כמו, כל ה, כמו כל התעשיות שעברו מהפכה, גם התעשייה המסורתית עברה, עוברת מהפכה עכשיו, מהפכה דיגיטלית. ולמה היא עוברת מהפכה דיגיטלית? זה התחיל לא מזמן, כן, בארץ אני יכול לחשוב על לקוחות שב-2015, 2016 כבר היו עם מערכות והסתכלו על הדיגיטל מצ'וריטי שלהם, כן, כמה הם באמת... בשלות לעשות שינויים דיגיטליים ולהכניס דיגיטציה לתוך מערך הייצור שלהם. למה זה מגיע? זה מגיע כי יש אתגרים, הם רוצים תמיד להתחרות, להיות יותר תחרותיים כדי להמשיך להיות רלוונטיים. ולייצר, יש תחרות מהמזרח, יש תחרות ממקומות שהלייבור יותר זול, אתה צריך להיות, להשקיע באוטומציה, להשקיע ברובוטיקה ולהשקיע בטכנולוגיות בעיקר, כדי להתקדם ולייצר עם פחות, עם פחות עלויות, זאת אומרת, וכדי להמשיך להיות רלוונטיים, אתה צריך להמשיך להשקיע. דיגיטציה זה אחת המהפכות שבתעשייה מביאה המון סיכונים לתעשייה, אז ברגע שאתה פותח את רצפת הייצור שלך. אז אתה חשוף להתקפות, אתה חשוף לאיומים על, על, על התהליכים שלך, על ה-intellectual property שאתה מחזיק במפעל. מן הסתיים אתה מייצר איזו תרופה מסוימת או איזה... משהו שהוא פטנט, שיש לך פטנט על התהליך ייצור שלו, אתה לא רוצה שיגנבו לך אותו מחר המתחרים שלך ויעשו אותו דבר בסין, בעלויות יותר נמוכות, ואז גם ימכרו אותו וישברו לך את השוק, ישקעת המון ב-R&D, ברור. אתה, רוצה, אתה לא רוצה לאכזב את המשקיעים. אז זה התעשייה היום בארץ, אם אתה מסתכל, הרי דיגיטציה, בקרים מתוכנתים התחילו לפני 40 שנה, כן? אנחנו היום... לפני כמה, כמה שנתיים או שלוש הדרגנו לקוח בארץ שלפני ארבעים ושתיים שנה, לקוח שעושה, אם אני לא שואל, תחמושת, כן? לפני ארבעים ושתיים שנה התקנו שם, התקינו שם, לא אני, אני כבר עדיין הייתי <laughs> בכיתה ב' או ג', <laughs> אבל התקינו שם מערכת עם בקרה, עם בקרה עם אנלוגי ודיגיטלי ומערכת עיניה משוכללת, שהמשיכה לעבוד במשך ארבעים שנה. ואם אנחנו לא היינו באים ומחפשים איפה הבקר ומכבים אותו, הוא היה ממשיך גם לעבוד, יכול להיות. אבל מה לעשות שיש, שרצו כמובן לשפר את היעילות של המפעל, את המהירות, אז שידרגו ולקחו את, ה... את, ה... את, ה... את ההזדמנות, הם השתמשו בהזדמנות, הזאת גם כדי לשדרג את המהירות, גם שדרג את הנתונים שהם מקבלים מהייצור כדי להמשיך להשתפר ולהתייעל. אז זה, זה, זה אומר שהמפעלים הם, כמו שאמרת, יותר מ-25 שנה, לפעמים הם גם היו דיגיטליים, כי היה להם בקרה, והם בקרים מתוכנתיים, והיו להם תהליכי ייצור מבוקרים על ידי בקרים, ולפעמים גם מחשבים תעשייתיים. והיום, כשאנחנו בונים מפעל, אז ההבדל הוא בין מה שבנו לפני... 45 שנה, כי המכניקה בסוף היא לא משתנה כל כך הרבה, אין מגבלות של המכניקה. ברור. אז באמת, מה, מה שמשתפר מאז, זה היכולת לאסוף נתונים, לנתח אותם, ולסגור מעגל עם, עם הייצור. זאת אומרת שאני רואה שאני יכול לייצר בהילות יותר גבוהה, אם אני מעלה את הטמפרטורה, עושה כל מיני שינויים בפרמטרים של הייצור, ואז אני פשוט סוגר את הלופ הזה מהר. וכאן גם מגיע הסיכון הכי גדול. תחשוב שיש לך איזה דוד, שאתה מקבל פידבק מהסנסורים, שאתה ב-30 מעלות, אבל למעשה אתה ב-100 מעלות. אוקיי? והדוד הזה, ב-100 מעלות, הוא יש מים בפנים, אז הוא מתאדה. אם הוא עולה ל-190 מעלות או 200, הוא יכול גם להתפוצץ. אז כאן מגיע גם הסיכונים שמישהו יכול להתחזות לסנסור הזה, או יכול לעשות איזה שינוי, מאוד פשוט לסנסור. סטאקסנט קלאסי. סטאקס נט קלאסי, לשלוח לך את הזה. הלופ, הקלוזד לופ שלך ימשיך להעלות את הטמפרטורה, ימשיך להעלות את הטמפרטורה עד שתתפוצץ. תחשוב שזה לא מים עכשיו, וזה דלק. תחשוב שזה ריפיינרי, כן? בית, בית זיקוק. Yeah. או, או מבשלה של ביר, סתם דוגמה. אתה יכול ליצור, עזוב לדבר על כימיה, אבל אתה יכול ליצור גם סיכונים סביבתיים בגלל הנושא הזה, וכאן מגיעה מגיע גם הסיבה שרוקוויל בשנת 2015, 2016, עשתה חושבים, ואמרה, שמע, אני מסכנת את הלקוחות שלי ומסכנת גם את עצמי, כי מחר-מחרתיים דבר כזה קורה אצל בקרים שלנו, ציוד שלנו, הלקוח יבוא אלינו בטענות, יגיד בואנה, איך פרצו, איך נכנסו, איך עשו, אפילו שזה אנקריפטד וחתום דיגיטלית והכל, אם, יח... אם ידעת שיש סיכון, למה בכלל עשית? אז ב-2015, 2016, עשינו עבודה אסטרטגית ברוקוול והסתכלנו על, ה... על מה, ניצ... מה... מה היו הדרישות ב... כדי להפוך את המפעל לא רק לדיגיטלי, אלא גם דיגיטלי וסקיור, כן? סקיור דיגיטל. סקיור בי דיזיין, כן. בדיוק. ואז אה, היו המון המון שינויים בצורה של החומרה שבה היא מיוצרת, מפותחת, אה, אבל גם אה, שינויים של, הוספנו אה, אה, פלטפורמות אחרות, הוספנו אפשרות לעשות סניפינג. תחשוב שהרשת שה, בזמנו, שהייתה, מסתכל לפני, לא יודע מה, 15, 20 שנה, 20 שנה, פרופי בסה, הייתה עובדת 1 מגה, 1.5 מגה. אחת וחצי מגה, בוא, זה באמת כמו צו לעומת <laughs> מה שקורה היום, <laughs> כן? בוודאי. אז, אז גם הסיכון הוא לא התפתח בצורה, הוא לא, הוא לא עבר בצורה מהירה לזה. היה לך פחות, היה לך יותר זמן לתפוס את הסיכונים האלה, לזהות אותם, לקרוא, להסניף, להבין. היום אתה עובד ברשתות חד G מינימום. בפלטפורמה שהיא איתרנט IP, פי, כן, או TCP-IP לצורך העניין, או איתרנט IP, שמדברים אותה רוב היצרנים של הבקרים והציוד היום, ומאוד קל גם להתחזות אליה, לפענח, זה, זה, אותה, זה הסיכון. אז כאן אנחנו מגיעים לאתגר שאתה אמרת, שבשמע, גם צריך לאבטח את זה, גם צריך לראות, לא רק להפעיל את האזעקה מתי שזה קרה, אלא גם, אל, אלא גם לחסום, לנסות לחסום את זה ברגע שזה קורה. תראה, אנחנו רואים, וזו השאלה הבאה שלי, באמת לגבי העתיד. Uh, הנושא של אינדרסי 4.0, 4.5, כתודה כבר יש לזה okay. מיליון uh, ורסיות. למעשה, מדבר על להוציא את הנתונים מחוץ לשטח המפעל, ולמעשה לעשות אופטימיזציה באיזושהי מערכת מרכזית. אתה נגעת בזה okay, כחלק okay. מהדברים שאתם עושים. הקונספט של ה-Connected Enterprise, מה שנקרא, זה, יש המון מפעלים בכל העולם, יש לנו המון לקוחות גלובליים, אתה יכול לראות, אנשים יכולים לראות באתרים, זה מפורסם, אז המון לקוחות גלובליים, 500-600 מפעלים בכל העולם, הם רוצים להשוות איך מיוצר משהו בסין, לאיך מיוצר, לא יודע מה, חיתול באפגניסטן, לחיתול בפקיסטן, לחיתול בישראל, למקום אחר בארצות הברית או במקסיקו, הם רוצים להבין כמה עולה החיתול הזה. ברגע שהוא יצא מהקו מה ייצור, באותו רגע. למה? כי באותו שוק חשוב להם להבין שהם עדיין רלוונטיים לשוק הזה ולא צריכים לקחת את כל מה שהם ייצרו שם ולייצא למקום אחר, כי הם יפסידו כסף אם ישווקו בשוק הזה. אז ה-Connected Enterprise כמובן מוציא את כל האינפורמציה הזאת מהמפעל. תחשוב, הוא שולח לקורפורט, כל התמחיר, פרייסינג. activity based costing וכל הדברים מנותחים ברמת corporat, לא ברמת מפעל, בסוף במפעל יש מנהל ייצור, מנהלי משמרת, בקרים ואנשים שעושים את העבודה ואורזים ועושים לוגיסטיקה. אכן. וכל הדברים וכל המידע נשאב ונלקח לזה. וכאן גם מתחיל הסיכון, כי תחשוב שמישהו מתחזה להיות ה-connect, ה-corporate במצב הזה, לוקח את כל האינפורמציה הזאת, מתחרה, או חברת דיריגול עסקי, דברים שקרו. ומתחרה ויכול מחר להבין כמה העלויות שלך באותו מקום ולראות, גם לשנות את ה... מאוד מהר את הרווחיות שלו בשוק, את המידה של הנג... הוא יכול לנגוס בנתח שוק שלך באותו מקום. ובמידה מדובר על יצרן קטן, ניחא, אבל יצרנים שאנחנו מדברים עליהם זה באמת יצרנים גדולים שמסתכלים על גודל שוק. ו ו והם בונים גם את התשתיות שיווק וזה, כדי לענות על הצרכים האלה. זה הסיכון. זה מאוד מאוד מזכיר את הסיפור, אמנם בעולם הריטייל, של טארגט, שעשו, הכינו איזשהו מבצע מכירות מטורף, השקיעו בו קרוב ל-50 מיליון דולר, אם לא יותר, וממש כמה ימים לפני גילו שהיה להם... زליגה. הייתה חד... חדירה וזליגה ושהמידע שלהם בחוץ והם פשוט ביטלו את המבצע, זאת אומרת, זה... ו... ו... וזה חלק מהמשחק, זאת אומרת. כן. את... אני, אני לא שחק. מאמין שהלך רק 50 מיליון דולר, כן? כי תחשוב על כל המלאים שהם הכינו לפני ודאי. דברים. זה... כן, הנזק הוא עצום, הנזק הוא עצום בחברות גדולות ובגלל זה גם... הם מוכנים להשקיע, מוכנות להשקיע, החברות האלה מוכנות להשקיע כסף כדי להגן על עצמם. כי היום שאתה, שמנכל בא לבורד וקרה משהו כזה, והוא עומד בפני הבורד וזה קורה, והכנתי כמה פעמים מנכ״לים לשיחות כאלה עם הבורד. וזה מצב ש... <laughs> אז הוא אומר, כל האנשים שואלים, רגע, איפה היית? למה לא עשית? למה לא הבנת את הסיכונים האלה? תראה לי את ה-SWOT Analysis של הדבר הזה, תראה לי Risk Analysis שעשית למפעלים. כל הדברים האלה, ברגע שלא עשית אותם... אתה, מה נקרא, תלו אותך עוד לפני שהתחלת את השיחה. אם עשית והראית שאתה היית ahead of the, of the, ahead of the threat, mm -hmm. אז לפחות יגידו, שמע, הוא ניסה, הוא הבין מה זה. לא, oh, הסיכונים קיימים, זה בסדר, רק העשור, תדע כבר, לנתח אותם. ברור, צריך לנתח אותם וגם לדעת לתמחר אותם, להבין מה, מה הנזק מכל דבר. אבל תחשוב שהיום... לא יודע מה, בלונץ' של תרופה של חברה מאוד גדולה, או בחיסון מסוים, אתה לא, לא מסוגל להתחיל לייצר. אתה לא מסוגל להתחיל לייצר, אתה בבעיה, כי אתה צריך, יש לך, הייתה לך, הייתה לך, הייתה לך חדירה לרשת, או, או השביתו לך בקרים, וזה קורה היום בכל מיני אתרים, אפילו שהאקר נכנס ואומר, שמע, אני לא, לא מקבל כלום, אז אני אשרוף לו את ה... יהרוס לו את הבקר, אבל זה גם עושה נזק. אם אתה בלונץ' של תרופה מסוימת, או של, או של מוצר מסוים, אתה לא תצליח לדלבר. ותחשוב שאתה בתחנת כוח, ואתה כל שעה שאתה לא מייצר חשמל, אתה משלם קנס על זה שאתה לא מייצר חשמל, כי אתה הבטחת אחן, את החשמל. אכן, ואני חי אז... בשתיים כן, כאלה. נכון, אז... אז תשמע, יש, יש, יש לקוחות היום באמת מסתכלים על זה ואומרים, טוב, אני רוצה להיות באמת הכי מתקדם שאפשר, ולשם גם... המוצרים עכשיו שיוצאים, שהם שמתחילים, אתה יודע, להיות, להיות, להיות הטרנד, זה כל הנושא של ה-IPS, של ה-prevention, של ה-protection עצמו, ש, שאומר, שמע, בוא תעשה לי, בוא תבדוק לי שכל הפירמרים שלי עובדים בבקרה, שכולם באותו, שאין לי vulnerability יותר מדי חזק ל, לכל הפירמר שיש לי בזה, גם לעת שמאי, גם לבקרים, ותבדוק ות, שאתה מעדכן לי אותם בלילה, מתי שאני איידל. תעדכן אותם אוטומטית, ככה שאני לא אהיה בסיכון. ותבדוק, וכל הזמן תנטר לי את הרשת, או תתחבר לי ל-IDS כזה או אחר, ותשאב משם את הנתונים, ותראה איפה הפרטים נמצאים, ותעדכן את זה. כבר ירד האסימון בתוך העולמות התעשייתיים שאפשר להפעיל IPS? בטח, זה, יש כבר, יש כבר כמה דוגמאות, לא בכל, לא, לא בכל הסוגים של התעשייה. אבל בהרבה מהם אנשים הבינו שהם אה, לא יכולים להיות עיסוק אה, של עצמם כל החיים. אחרת אתה משתעבד לזה. תראה, התקפות ב-OT לא לוקחות אה, דקה. זה בו, לא לגנוב בו. כרטיסי בו. אשראי, אה, לגנוב איזה בית של כרטיסי אשראי ולעשות לחגוג באינטרנט או למכור אותם. זה באמת התקפות שלוקחות, תראה, כמו שהיה וריסק ורסס ריוורד, כן? כן. החברות, כאילו, הקבוצות העצבניות באמת, שבאמת אוהבות להזיק ולקחת כסף ולעשות מזה כסף, זה חברות לכל דבר ועניין. הן מאוד חכמות, מכירות את הדברים האלה. יש מתחרים שלנו שה... שהאנקריפשן שה, של הבקר שלהם נמצא פאבליק בווב כבר שנתיים. נכון. אתה מבין, זה קורה, ואתה, זאת אומרת, וזה ממשיך, העולם ממשיך לחיות. אז כן, אתה יכול לעשות איזה ארגאפ ולהיות כמה שפחות איזה, אבל תחשוב על עדכון תוכנה <אח> שמגיעה מחר. אנחנו יודעים שארגאפ זה פיקציה. כן, זה פיקציה. מחר יכול לקרות לבוא טכנאי, לעדכן גרסה, והכניס לך זה, והיום הכל בקליר טקסט, מה שנקרא, אתה יכול לשנות פקודות והכול, זה בלי בעיה, לא צריך אפילו קומפילטור, מה שהיה פעם קוראים, נכון? כן, בוודאי. אז זה סיכון, ו... אז אני, בסוף, אז ה-IPS היום, לאט-לאט, לדעתי, מה שהולך לקרות זה שהיצרנים הולכים לעשות קונסולידציה ל-IPS משלהם. ה... זאת אומרת היצרנים של הבקרה, ה... הלקוחות שלהם, התעשייה, יצטרכו להחליט באיזה מפלגה הם, אדום, כחול, למה? כי IPS הוא דורש גם הבנה של התהליך וגם קונטקסטואליזציה, גם הבנה של מה שקורה וגם קונטקסט. מה קורה אם אני מפסיק את התקשורת עכשיו? מה קורה אם אני הורג את, הבק... את התקשורת ל... ל�... לסרבו הזה עכשיו? או לדרייב הזה, או למערבל הזה, אתה מבין? יצטרכו להבין את תק, הקונטקסט. תק, וכאן, כאן מגיע האתגר הבא, ולדעתי זה ממש קרוב, כי אני שמעתי מכמה, זאת אומרת, אנחנו, אני הרבה פעיל ב, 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 בתעשיית ההון סיכון כאן, גם, אתה יודע שאנחנו השקענו פה מעל 100 מיליון דולר. מאוד שמח, אז זה, זה חלק של הציונות, שאתה, אתה יודע, אתה אמנם עובד בחברה אמריקאית, אבל עדיין יש לך, בשביל ברור. בשביל זה אנחנו כאן, בשביל הציונות. אז אני רואה חברות מסתכלות על זה, והן מבינות שזה המקום שאליו צריך ללכת, כי היא לא מספיק אזעקה. כי היום מי שומע אזעקה לרכב, איזה שכן טורדני, הוא גם מתקשר למשטרה שיבואו, יטפלו בזה, מה שנקרא, או שהוא יבקש ממך גם לנתק את האזעקה. מי שבאמת זה, רוצה לזה, שזה יעצר. זאת אומרת, לא רק שהאזעקה תעצור, אלא שיהיה איזה בתוך כספת שלא יהיה אפשר לפרוץ את ולהגיע להפעיל את האזעקה, זה הרעיון. אז זהו, זה הנושא של ips של Prevention, ואני חושב שלשם, אני חושב שבשנה, שנתיים הקרובות יצאו מוצרים שכבר עושים את זה. אתה יודע, כל ה... אני מסתכל על העולם, שהוא לא חדש, אבל הוא התחיל לקבל תאוצה, כל הנושא של ה-open PLC, כל העולם של הדיגיטל טווין, כל הנושא של אה, בקרה בענן. Mm -hmm. שזה, אתה יודע, מצד אחד אולי מוזיל, לא יודע עד כמה באמת, ומצד שני, אתה יודע, פותח אותנו לעולמות... מסוכנים. מה זה מסוכנים? <laughs> אתה יודע, אני כל הזמן אומר שיש לנו את כל הצרות של ה-IT, ושם אנחנו רק מתחילים. כן. אני, תראה, Open PLC זה משהו שקיים לדעתי כבר עשר שנים. הרי... אני לא רואה את המידת חדירה שלו מאוד גבוהה, משהו כמו שלושה או ארבעה אחוז בשנה שעברה, זה עדיין זניח. זאת אומרת, יש חברות, אה, לא יודע מה, קיקיוניות שיש להן יותר מחמישה אחוז מהשוק, ואופן PLC, לא יודע. זה לא משהו שאני חושב שלשם אה, זה ילך, בסוף האנשים... המתכנתים של הבקרים זה, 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 זה עם, זה מפלגה כזאת, שהיא אומרת, אני רוצה לקבל אליי את מי שבאמת מבין מה זה תהליך, ולא רק יודע לעשות לופים, אתה יודע, בתוכנה או כן. בבקרה. אז זה באמת אנשים שמבינים לא רק לתכנת, אלא מבינים באמת התהליך ומה עושה הדבר מאחורה. ואתה יכול למצוא עם תכנתי בקרים שיודעים כימיה, יודעים לעשות הרכבה באוטומוטיב, יודעים הכל, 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 הכל בגלל שהם למדו תכנות בקרים והם היו חייבים לעשות פרויקט, אז הם היו צריכים להבין גם את התהליך עצמו. אז זה, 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 וזה דבר מרתק בבקרה. ונושא של בקר בענן, אני חושב שזה הדיסרפשן הבא, למרות שאני לא, קורא, לא רואה את זה קורה כל כך מהר, כי תחשוב על ה-IO פיזי שאתה צריך עדיין להחזיק במפעל. לא, זה ברור. אתה צריך להחזיק את ה-IO פיזי במפעל, אז בסוף אתה מעלה לענן את הכוח מחשוב שהיום הוא חובר באתרנט לזה, אתה צריך, תצטרך המון רידנדנצי בנושא של התקשורת, ב-5G לענן. אני, אני רואה שזה, אני רואה שכמה חברות ניסו לעשות את זה, זה לא בשמיים, אני חושב שזה יהיה דיסרפטיב, אבל בעוד עשר שנים, חמש שנים, בעכשיו זה עדיין בעייתי, ואנחנו כל הזמן סורקים, את, ה, סורקים את, ה, את השוק, אם יש חברה שעושה את זה, או טכנולוגיה שכבר זה, ואני יודע שבמסגרת פרויקטים של משרד הביטחון זה קרה. אז, אז מן הסתם זה יתאזרח עוד מעט, כן? אבל זה, כשאתה מדבר על מפעלים אה, אה, בכל העולם, כמובן שהכוח שהמח... מחשוב הוא לא בעיה, כן? כן. היום תוך דקה אתה באמזון מרים סביבה. אז כן, אז זה, זה לדעתי מה שיעשה disruption. שוב, עדיין האדופשן של התעשייה, אנשים בתעשייה כאן, oh, הם, הם קונסרבטיביים, okay. והם עדיין רוצים לראות את הלד דולק, ומתי שהוא אדום לראות ולהתקשר אליך ולהתקשר לסרוויס, או לנסות לעשות reset, או להבין למה קרה ולמה נתקע, או לחבר את, ה, את, ה, את, ה, את הסביבת פיתוח ולהבין איפה זה תקוע. אז, אז ייקח זמן, אבל... זה תלוי באמת באדופשן. אני, תראה, אם זה, אם זה יהיה משהו באמת באמת כלכלי, ומי שתבוא איזה חברה ותגיד, אתה יודע מה, אני עושה את זה ב-10 דולר software as a service, control as a service, יכול להיות שזה משהו שזה, אבל שזה ירוץ. ומי שיפתח זה, אבל תחשוב על כל היצרני מכונות, שהוא מייצר מכונה, הוא צריך למכור אותה לזה, הוא צריך לבדוק את המכונה עם הבקר עליה, מה הוא יעשה? יגיד לו, תשמע, הנה פיתחתי את זה בענן הזה, אתה חייב לעבוד עם הענן הזה, אבל הוא יגיד לו, אני עובד עם הספק הזה, מה אתה רוצה לעשות לי? לעשה אוסטינג מקום אחר, לשלם את הזה, תחשוב על התעבורה שהוא צריך לשלם, זה לא, לא טריוויאלי, היום אפילו מערכות דיזסטר ריקאבר שאנחנו מתקינים היום, כן, למפעלים, שהן יושבים, יושבות בענן, תחשוב על גיבוי אחד, אתה רואה? זה המון כסף, זה המון מגות ג'יגות שהולכות לענן. דרך אגב, הרבה אנשים לא יודעים שהקטע הכבד בענן זה הטראפיק. כן. זה הקטע הכי כבד בענן. אני אומר לך, זה פעם ראשונה שראיתי, פעם, אני לא, אני לא ידעתי, לא הייתי כזה חשוף לענן לפני כל ההרחישות וזה. אז פעם ראשונה שראיתי זה היה, יצא את המוצר הזה שהוא מה שנקרא cloud Enable, שלא חייב לשים אותו On-Prem, וכל ה-CIO אמר, תשמע, הכי טוב לי בענן, אני משלם לאז'ור, למייקרוסופט כזה וכזה, אין לי בעיה, אני חייב להשתמש במנוי שלהם. כך, פתאום הוא חוטף איזה חשבון כזה על Recavery אחד, ואז הוא אומר, בוא'נה, תשמע, אולי <ע> נחזיר <ע> את זה ל-On-Prem. זה, זה בערך מה ש... דרך אגב, זה אחד הנושאים שסטארט-אפים, ואתה מתעסק לא מעט בעולם הזה, מגלים שהענן הוא פנטסטי לשלב הראשון, לשלב שאתה לא רוצה להתחיל לקנות מחשבים, עניינים, סיפורים, אבל ברגע שאתה מתחיל לגדול, אתה מתחיל לשלם והם לא מבינים איפה זה בא להם. ואז, ואז אתה, יש לך המון שיחות אופקס עם המשקיעים שלך, שאתה לא מבין למה העלויות תפעול כל כך גבוהות. כן, אז לפעמים עד, עדיף לחזור ל, ל, ל אתה יודע, ל, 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 לישן והידוע של להוציא ולקחת את זה ולהתקין וזה יעבוד, וגם להיות אחראי על זה, בסוף אתה יודע, זה נופל, זה חווה באריזונה, נפלה עם השרתים שלך, או באמצע הים פה, כן, נפלה עם השרתים שלך. לא נעים. לא, פעם, <laughs> לא נחמד <אתה> לא <laughs> בכלל. אתה פתאום <laughs> יש לך D9 <דיאל> of Service <laughs> להמון לקוחות, והיום אתה מאבד לקוחות אם אתה אתר אינטרנטי או איזו פלטפורמה דיגיטלית, יכול לאבד לקוחות בצ'יק. זה... <laughs> בוא נצא קצת לסייבר. אני יודע שזה נושא שאתה אוהב אותו. Uh, תראה, מניסיון, אני רואה מפעלים חדשים. שמוקמים או הוקמו. אף אחד לא ישב, עשה שם סייבר בי דיזיין, שבעיניי זה מוזר, זאת אומרת, אנחנו 2024, סכנות הסייבר ידועות, מוכרות, אבל, אתה יודע, אף אחד לא ישב לרגע ועשה את זה. שמע, לקח, אני לא יודע אם אתה יודע, אבל לפני 20-25 שנה, רוקוויל, החליטה להיות uh, חברה שעושה safety by design. Uh, ו safety by design זה אומר שלחשוב על מה יכול לקרות כשהמכונה הזאת תעבוד, אם היא תחתוך למישהו יד, או את הזה, כמה סיכונים, יכול להתפוצץ הריאקטור, לא יתפוצץ, אתה עובד עם איזה ריאקטור, לא יודע מה, ביולוגי, כימי, שאתה פתחת אותו, קיבלת ערימה של גז בפנים, אתה תמות, לא תמות מזה, אז כל הדברים האלה... לפני 20-25 שנה, רוקבל החליטה לקנות כמה חברות שמתעסקות ב והיום אנחנו החברה המובילה ב של בקרה בעולם. זאת אומרת, Integrated Safety היום. Okay. ואותו דבר יקרה בסקיוריטי security דיזיין. לדעתי, אתה יודע, אנשים יבינו שזה מזיק להם. ואז רק ייפול להם האסימון, שיגידו, שמע, הייתי צריך לחשוב על סקיוריטי, לפני שחשבתי... לקנות את זה ולקנות את המכונה ההיא ואת המכונה הזאת ומה זה. קודם כל לחשוב על הסקיוריטי בתכנון של הרשת, באינטר אופרביליטי שלה, שלה, של הציוד שמגיע אליי. היום תחשוב, מפעל קם, הוא לא קונה, הוא לא אכפת לו איזה טכנולוגיה יש בתוך, ה, בתוך המכונה שהוא בתוך התהליך. יכול אחד להגיע עם יצרן א', יצרן ב', יצרן ג', זה מדבר פרוטוקול אחד, זה פרוטוקול אחר, זה פרוטוקול זה. תחשוב על הבלגן שיש ברשת, על גייטוויי מי. אם זה גטווי שהוא גם סיכון, אחד שהוא נקודת כשל יחידה שפתאום מפסיק לדבר המפעל, שניים, הוא הכי קל לתקוף אותו, תחשוב, הוא נותן, הוא פתוח לשתי הכיוונים, אתה יכול לזה, אתה יכול נכון. להתחזות למשהו, אתה יכול להתחזות לרשת שדוגמת אותו מצד אחד, מצד שני, ולדפוק את זה. זה, עכשיו, זה יפול, יפול האסימון, לקח לעולם, לעולם התעשייתי לוקח זמן לעשות... לעשות חינוך, זה חלק מה, מהשיחה הזאת. נכון. לוקח זמן לחנך את התא הזה, אבל once uh, מישהו חכם מבין, הוא יבין שהוא חייב ל לעשות security by design, אני לא קורא לזה cyber by design, כי cyber זה רק... נכון. איומים קיברנטיים. כן. אבטחה, האבטחה עצמה, זה לא רק שיש לך איום קיברנטי, אלא פנימי. זה לא רק קיברנטי, זה גם פנימי, זה גם בעיות אה, אבטחה פנימיות שלך, שעובד אחד מתחזה לעובד אחר ועשה לו גין למכונה, או שמישהו משתף את הסיסמה שלו עם מישהו אחר, והוא נכנס למכונה, מפעיל את התהליך, והוא אפילו לא יודע איך מפעילים את התהליך. סתם, אתה לא יודע, אה, דברים שקורים ביום יום במפעלים. מה, מה זה קורה ביום יום? <laughs> רוב המפעלים שאני מכיר, <laughs> מפעל ש... יוזר נאם אחד. כן. Okay. משתמש אחד. אדמין אדמין בזה. כן, וכשאתה נכון. בא ואומר להם חברה, כל יוזר צריך להיכנס ל-HMI נכון. בבקרה עם משתמש, וזה אומר לך לא אי אפשר זה. יעכב לנו, יעכב לנו את הייצור, או דברים כאלה, כן, תירוצים לזה. אני ראיתי אפילו, אתה יודע, יש לי לקוחות, אני בא, לפעמים אני משתגע, אני אומר, זה כאילו, אנחנו עדיין ב-2001, או ב-1999, שהוא לוקח את, את הכרטיס שיש לו על הזה, ונותן למישהו אחר לפתוח את הדלת, או לפתור, לעשות לו לא גיל למחשב, זה, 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 זה לא נתפס, אתה מבין, אנשים זה... עכשיו, תחשוב שמחר הבן אדם הזה עשה משהו, ותחשוב שזה חברת תרופות, כן, ששם יש עוד אתרעיל של מי עשה... כל פעולה. מי עשה, מי עשה את השקילה הזאת, מי הכניס את ה... מי מינן את המנה הזאת, מי עשה את הזה, מי... תחשוב שכל הדברים האלה נקלטו על מישהו אחר בכלל שהוא לא זה, זה בלתי נתפס. אז יש חברות שבגלל שהן תחת רגולציה, הם עשו את זה, הבינו את זה, אמרו את זה, אבל זה לא חייב להיות רגולציה בשביל שזה יקרה. זה מספיק למנכ"לים ולמנהלי תפעול להבין שזה סיכון, ואז פשוט לחסום את זה בצורה הזאת, ואז להכניס security by design. זה מה שדטו קורה כל הזמן, התרבות הארגונית. תרבות הסייבר. דטו חסון היקר מכיל, כימיקלים, איי-סי-ל, סליחה, לא רוצה, לא לפעול לאף אחד באזור, רביב, כן, לא רוצה לחטוף מרביב. אתם למעשה רכשתם בישראל חברת סייבר, מה שהיה פעם אבנט, ואני חושב שאתם הייתם הראשונים כחברה שטיפלה בנושא של אורטיסט. זאת אומרת, היו בודדים, חברים יקרים, יגאל, אה, אה, שי, אה, אבל הייתם הראשונים לטפל ברמה של חברה, זאת אומרת, לבוא ולהגיד, אנחנו רוקוול, זאת אומרת, מעבר לקטע שאנחנו באים ונותנים את כל העולם התעשייתי, אנחנו ניתן גם את הנדבך של הסייבר. אני אמרתי שזה התחיל ברוקוול כבר ב-2016, אנחנו זיהינו ב בכל ה... החברות הגדולות, את ה... את... נפל להם כבר האסימון שהם צריכים, כמו שאמרת, security by design, וצריכים cyber security, וצריכים אה, רשת אחידה לדבר בה, וכל הסטנדרטים האלה התפתחו, והיצרניות ה... ה... הגדולות כבר הבינו, ואז רוקוויל אמרה, טוב, אני גם צריכה להיות שם, כדי להמשיך להיות... להיות רלוונטית בה, היא קיימת 120 שנה, שנה שעברה, אז היא רוצה להיות קיימת עוד 120 <ע> שנה. וואו. <כאן>. כן, כן, 1903 אה, הקימו את רוקוויל, אז 120 שנה היינו, חגגנו בשנה שעברה, בנובמבר השנה, 121. אה, כשאני הצטרפתי, הייתי בשנת המאה, המילניאל, כן? הס, אה, כאילו, רוקוויל אה, חגגה מאה. הייתי, הצטרפתי, והיה גדולה, הזמינו אותי בניו יורק, או, רואה מבין. איזה מדהים. מספרים לא נתפסים בכלל. כן, כן, מאה שנה, להמשיך להיות, להיות רלוונטי ולצמוח. אז, אז זה, אז אז ש, אז אז רוקוויל הבינה, שאם היא לא תהיה שם שוב, היא, היא באמת מפספסת את השוק. ואז התחלנו גם להשקיע ב-IDS, ביצרנים, בסטארט-אפים בישראל. השקענו אה, בכמה סבבים. אה, הכנסנו, הכנסנו את זה לבתור מוצרים רוקווילים, זאת אומרת, מוצר שלנו שאנחנו מוכרים. אה, לפעמים הם ברנד ניים, לפעמים הברנד ניים המקורי, אבל עדיין אנחנו מציעים את זה ללקוחות בתור... חלק מהפקד של הפרויקט. לדוגמה, יצרנים גדולים, לא יודע מה שעשינו, פייזר, פפסיקו. אלה כוחות סופר גדולים, 500-600 מפעלים, שאתה עושה rollout לכל, ה... לכל המפעלים שלהם, ו... ו... ושכל המפעלים אמורים להיראות אותו דבר מבחינת ההגנה, מבחינת הרשת, מבחינת הבקרה, מבחינת הפרוטוקולים שמדברים בפנים. זה, זה מאוד קשה בתעשייה, כי אתה יודע, אתה קונה מפע... מכונה מגרמניה, מכונה הברית, מכונה מפה, כל אחד מגיע, מגיע עם, כן. עם שפה אחרת, כן? עם, עם בקר אחר, עם שפה בשפה אחרת, אז, אז, אז זה, זה היה אתגר. שוב, אבל כשאתה מסתכל על זה בפרויקטים, החו... ידענו שזה יעבור לשם, והרכישה בארץ הייתה למעשה רעיון שהבאתי בזמנו, והיינו חמש, הסתכלנו על חברות בישראל, אני חושב חמש חברות שבחנו, ה-DNA של, של יגאל היקר והחבר'ה שם, זה משהו שהתחברתי אליו. ו ואנשים נהדרים, זאת אומרת, אנשים עם DNA שאתה יודע שאתה יכול ל ל להכניס אותם לרוקוויל ולעשות להם מה שנקרא רוקוויליזציה, כי אני ראיתי ברכישות, ראיתי רכישות שלא הצליחו, לשמחתי הרכישות שהייתי מעורב בהן הצליחו, אבל זה בגלל שאנחנו הסתכלנו על ה-DNA של החברה שאנחנו רוכשים. ועשינו את ההחלטה לא על סמך ה... המוח רק, אלא אסמך מה שהתחושת בטן שלנו. ויש אנשים שאתה יודע, לא, לא החזיקו מעמד מהבעלים הקודמים שהיו בחברות וזה, אבל לקחנו את זה בחשבון והבנו שיש מה שנקרא Continuity Plan, כן? איזה, איזה Succession Planning כזה לתוך החברה עצמה, כדי ש... מן הסתם, זה, זה, זה כסף שאנחנו מוציאים מהמשקיעים, רוצים להחזיר להם אותו, אז... ברבות השנים שעבדתי ברוקוויל, למדתי לאתר ולהבין מה הפרופיל שרוקוול אוהבת, ובגלל שאני מכיר את העבודה בקורפורט אמריקה, ומכיר את הפוליטיקה הפנימית, ומכיר מה צריך לקרות, וגם את הלוחות זמנים, כן? אתה כל חברה שאתה קונה, אתה מאט אותה. היא לא עובדת במהירות שהיא עבדה קודם, זה אנשים שרגילים ללחוץ 140 קילומטר לשעה, לא תמיד זה, קנינו חברות של מוצרים, של פתרונות מדהימים, שפשוט אמרו, בואנה, אתם מאיטים אותנו, אמרו, נכון, זה כך, אין מה לעשות. קורפורט אמריקה, כל דבר צריך לראות שיש... נכון, הורחה, capital, ומה השפעות רוחב ומה זה, מייטו. ודאי, איזו ורול... שאלה. כן, yeah, ורולאאוט של, של טכנולוגיה לא לוקח יומיים, ולוקח זמן לעשות אדוקיישן. אז תחשוב שיש לך צבא של 9,000 אנשים בכל העולם, או אפילו יותר, כי, כי יש לנו מפיצים ואינטגרטורים וזה, שהולכים ולמכור, אז תחשוב שאתה צריך לחנך את הצבא הזה, צריך ללמד אותו. יש לנו אירוע שנתי, שנה שעברה, כל שנה בנובמבר, אירוע שנתי, שסביבו גם יש את הפרסום של התוצאות, שבאירוע הזה אנחנו מביאים המון לקוחות והמון... ריסלרים שלנו והמון אנשי מכירות וזה ללמוד. זה אירוע שבו יש אתה רואה שם 24-30 אלף איש כמו כלום, זו התערוכה הפרטית הכי גדולה בעולם. עדיין זה, יש המון hands on education וזה, ואתה חייב להגיע לזה, וכדי למכור דברים חדשים, כדי להביא דברים חדשים לשוק ולעשות education לשוק, אתה חייב להיות שם, אתה חייב להביא ולהבין ולהסביר את הערך לכל, לכל השרשרת. אני חייב לשאול אותך שאלה, כי פתאום ככה קפצתי לראש. למה לדעתך הנושא של soco אוטי ו ו-MSS-P לא מתרומם בקצב שאנחנו מצפים לו? אני, כשאני בזמנו בנינו את האסטרטגיה, אני חשבתי שזה מיותר soco אוטי אני יכול להודות שזה מיותר. היה מיותר, כי אני לא חשבתי שאיזה סיסו בעולם יגיד, אני את הביצה השמאלית שם אצלו ואת הביצה הימנית שם אצלו. אני רוצה את הביצים באותו סל. כי למה? אני רוצה בן אדם אחד, חברה אחת, שתהיה אחראית על הדבר הזה. לא יכול להיות שמחר תהיה חדירה מה-IT ל-OT. ויגידו, אותי, זיהיתי את זה, אבל באיי לא זיהו את זה, ואתה יודע, יהיה כזה האשמות הדדיות. זה, אתה יודע, זה לא האוטו, זה לא ההגה, זה המנוע, זה לא הזה, זה זה זה. אנשים רוצים להיות מותג אחד, להזדהות עם מקום אחד. אני קראתי לזה קונברג' סוק. Okay. מה זה קונברג'? קונברג' זה איי-טי ואוטי. לחברות יצרניות, חברות יצרניות, מה שצריך להציע, זה סוק שהוא גם איי-טי וגם אוטי. ולא יכול להיות שאתה יודע איזה יצרן כזה או אחר לא יודע מה או, או ספק כזה של סוק שהוא איי.טי יכול להיות הכי טוב בעולם ואין לו את היכולת להבין אותי ולק... ולקבל את האינפורמציה ולהבין את הקונטקסט איך מה קרה. זה כי... בדיוק העניין. בדיוק, אז ו... ולקנות טכנולוגיה כזאת לא ראיתי שזה קרה עדיין, זאת אומרת לא ראיתי שזה קרה והצליח. כי בסוף אתה צריך את, ה... את הידע של לעשות להבין את זה. ואני, לשם אני חשבתי שאנחנו צריכים לקחת את הסוק שלנו. אוקיי. Okay. יש אנשים אחרים חשבו אחרת, זה בסדר, אבל אני חושב ששם יש את ה-added value לחברות היצרניות. תחשוב על תחנת כוח, שהוא יש לו גם את המידע של הלקוחות שלו, גם את הכרטיסי אשראי או תשלומים. כל הראשון המינהלתית. כל המינהלתי. והוא אומר, טוב, את זה אני אשים פה, ואת כל השאר אני אשים שם. זה לא זה, כי תחשוב שמחר מישהו נכנס לדאטאבייס מסוים, ודרך הדאטאבייס הזה, הוא חדר דרך הגייטווי, נכנס לרשת כן, ייצור. כן, תמיד יש קורולציה, אין קורולציה. קורולציה, כן, אז זה נכנס לזה, הוא נכנס לתהליך הייצור, עצר לו את ה... עצר לו, לא יודע מה, את, את הטורבין הגז שעושה קומביין צייקל, במקום להשתיק, ויש לו 12 טורבינות, 6 זה, ואחד של, של, של גז, אז הוא השתיק לו למעשה עם טורבין אחת, הוא השתיק את כל התהליך, כי אין קומביין צייקל, כן נכון. אז זה, אז תחשוב שזה קרה. אז אני אומר, לזה, לכאן צריך לשאוף השוק, קונברט סוק. אני חושב שבסוף זה יצליח, כי בסוף ה-CIO ו-CISO, הם יחפשו בן אדם אחד אחראי, מישהו אחד לדבר איתו, וזהו. וכל ה... יש המון uh, uh, חברות שאומרות, אני אשים לך CISO as a service, שהוא יבדוק לך את זה, ויבדוק לך את הלוגים, ויבדוק... אז CISO as a service גם יש לו, צריך לשים את ה- policy. זה דבר ראשון שהוא עושה, נכון. קודם כל על מה אני מגן, מה זה, להבין את האסטים, את כל הדברים. ולעשות אחר כך את הבדיקה של זה, של זה, של זה, זה לא תפקיד שלו, זה לא יכול להיות תפקיד שלו. הוא מבזבז את הזמן שלו, לא, כן? הוא יכול אנלית. להגיד מה צריך לבדוק, אבל בידוק. לא הוא זה שעושה בידוק. את זה. אז, אז חברות שאומרות, טוב, אני אעשה לך את הטופ דאון עם בן אדם אחד, הם... או שהם לא מבינים מה הבן אדם הזה מסוגל לעשות, או שהם מבזבזים לו את הזמן, כי הוא יכול לעשות דברים שהם יותר value add ללקוח, מאשר רק, אתה יודע, לנתח לוגים בסיס-לוג ודברים כאלה. תשמע, זה... אנחנו מגיעים לאיזושהי סיטואציה שלמעשה, אתה יודע, יש את ה-OTIT קונברז, כאילו ה... הוויכוח הגדול כן קיים, לא קיים, אני, אני טוען שזו רכבת שכבר מזמן יצאה מהתחנה. ברגע שהגדולים מדברים בשפה הזאת, אז גם אין כבר על מה להתווכח. כן. זאת השפה. נכון. נקודה. אבל, אתה יודע, איפשהו, לפחות אני ציפיתי ב... 20 עשרים ואחד, עשרים עשרים ושתיים. ציפיתי שהדבר הזה יתחיל טיפה לתפוס. ש שאיפשהו, אתה יודע, שיבואו אנשים ויגידו וואלה, אנחנו, אנ אנחנו ניקח שירות שמסתכל עלינו ולמעשה שם לנו איזה שעיניים בתוך ה-OT. כי זאת הבעיה הגדולה בינינו. הבעיה הגדולה ב-OT זה שאין שם עיני. עיניים. אז, אז שמע, זה, זה דומה הדבר, יש לך נכס, בית, משרדים, ואתה שם מצלמות ואומר למישהו אחר, בוא תסתכל לי על המצלמות. שמע, אני, יש הרבה חברות שעושות את זה, אתה יודע, בסוף יש שומר אחד בבניין שהוא עושה את זה לבניין עצמו, ולא חברה חיצונית. למה? כי אם זה בבניין עצמו... אז קרה משהו, באותו רגע הוא עולה לקומה, בודק, יש גניבה, אין גניבה, יש פריצה, אין פריצה, קורא למשטרה, מפעיל מוקד. פה, בדבר הזה, אתה מבקש ממישהו, שהוא נמצא יכול להיות בחלק אחר של העולם, תבדוק לי, תעשה לי, תראה לי, תנתח לי, וזה עבודה אקטיבית, כמו שאתה יודע, כן? זה לא, לא רק ]יי. לכתוב רולים, עבודה אקטיבית, ולעשות threat hunting במקרה לפעמים, וזה. ואז להודיע למישהו, למי אתה מודיע? לאינסידנט insident אז האינסידנט insident זה גם כסף. אתה מודיע לאינסידנט insident צריך להיות אינסידנט response שיש לו את היכולת גם לבוא ולנתח אוטומציה. אני מכיר חוזה אחד כזה בארץ שעשינו, תחנת כוח, שהוא לא לוקח סיכונים, הוא אומר, שמע, אני רוצה להיות 100%. אז אני רוצה שבאינסידנט insident שלך יהיה גם כלול מהנדס בקרה. שתבין שהוא מקפיץ את הזה של זה, היה לנו אירוע, הוא מקפיץ, גם המהנדס בקרה קופץ. זה זה, ואז מגיע לאתר, הוא יודע אם זה, הוא יודע לנטר את הבקרה, הוא יודע לבדוק, הוא יודע לראות שהכל תקין, אם הכל תקין, עם, וה, וה, והם בודקים את הצד שלהם, אתה יודע, את זה, אז, וזה, <coughs> זה, זה, זה עבד, זה עובד, אבל אני לא מכיר הרבה לקוחות שאמרו, שמע, בואי, אני הולך לשם. לצערי, כן? כן, כן, לא, אני איתך. אנחנו מתפרנסים מזה, זה, כן, כן, כולה. זה מה זה... שמפתיע זה... אותי, כי נהייתי בטוח שמתישהו כן. ירד האסימון. <חל> <חל> ואתה יודע, אני חושב שכמעט 100 מנכ"לים, 100 מנכ"לים אני דיברתי על הנושאים האלה, כי בסוף זה, אבל המנכ"ל אומר, שמע, אתה לא נמצא בוולט ליסט של ה-CIO, CISO שלי. אתה אפילו לא... זה לא נמצא ברשימת ההוצאות הקרובות, כי מי שעושה את ה... את ה-CISO וה-CIO שעושים את העידוף התקציבי, הם שמים את הדברים שהטריוויאליים בדבר ראשון. קודם כל תגן לי על המיילים שאני שולח את החשבון, <laughs> אחר כך תגן לי על התחנת קצה, אחר כך תגן לי על זה. אתה, אדון בקרה, אתה ממשיך לעבוד גם ככה, מה אכפת לי? כאילו, אף, למה שינסו לעצור אותך? למה? כי מנסים לעצור לך את הייצור. למה? אבל... כי זה הכסף. בדיוק, אבל... שם, בחינוך הזה, במקום הזה, המנכ״לים, עוד לא נפל להם הסימון לדעתי, כי אני דיברתי עם הרבה. יש כמה, כן, שאתה יודע שאומרים ועושים צעדים בכיוון הזה, אבל יש כאלה שאומרים, תשמע, אני מקבל את התעדופים, לא, לא ממך ולא מהבורד, אלא רק מהבן אדם בשטח, והוא זה, ואם יש בעיה מחר, אמרתי לו, תשמע, אם יש בעיה, זה לא רק שהוא הולך, גם אתה הולך, כן? שתדע. אז זה, הדברים האלה מאוד מאוד... Uh, מתחילים לזה, אבל אני לא רואה, אני לא רואה אדופשן, אני לא רואה, אני רואה שאנחנו מחנכים, אבל אתה יודע, תלמיד נכשל כל שנה במבחן. אתה יודע, כבר חמש, שש שנים אנחנו כל, כל הזמן אומרים, הנה, השנה זה יקרה, <laughs> השנה זה יקרה. <laughs> כן, אני רואה חברות, בנו תשתית, בנו זה, אנחנו גם השקענו המון כסף, בנינו תשתית, בנינו זה, ובינתיים אנחנו כן, אנחנו נותנים את זה, אבל לצערי, רק שתי לקוחות בישראל. מדהים. כל, כל הלקוחות מחו"ל. מחול. 30-40 לקוחות מחו"ל שמנצלים את היכולת, מנצלים את האנליסטים, מנצלים את הידע, ולא מישראל, ואתה יודע, וזה קונברט, זה באמת, לקוחות יצרניות, לקוחות עם מפעלים, עם זה, שאתה מנטר להם את המפעל, מנטר להם את הזה. תדע מחר אם יקרה משהו, גם לתת להם עזרה. אנחנו לא נותנים את הש... נותנים רק לשתיים, שלוש חברות בישראל. אני עכשיו רוצה לתת לך את הבמה של כמה דקות. לפנות לרמת המנהלים. באיזה נושא שאתה רוצה, לחזק את, את הנושא גם של הצורך בהגנה על ה-OT, וגם, כמו שדיברנו כמה פעמים במהלך השיחה, על הנושא של ה-Cyber by Design, הנושא של Security by Design, זאת אומרת, כן. בבקשה, הבמה שלך. נו, אני, אני באמת, למנהלים שעכשיו מקבלים תקציב, לבנות קו חדש, לבנות מפעל חדש, לתכנן מפעל. לעשות את, ה, לעשות את התכנון הזה, ולא, ולא לחשוב על בטיחות, ולא לחשוב על סקיוריטי, על אבטחה, ועל סייבר אבטחת מידע בכלל, זה לזרוק את הכסף של המשקיעים, כי האיומים, מי, ש, מי שמסתכל על האיומים, הם, הם, הם פשוט צומחים בצורה אקספוננציאלית כל שנה. מי, מי לפני 19-20 שנה, אף אחד לא ידע מה זה האיומים האלה. תשע שנים עוד היה, אתה יודע, היה את ההתקפות האלה מאוקראינה וזה, של פעם ב... שולחים לך איזה... היום אה, מפעל שפותח קובץ ברצפת ייצור הוא מתאבד לדעתי, כן? כי אתה, אני הייתי באיזה מפעל שהם שולחים את הרספי, את, את, את הפקודת ייצור, בפי.די.אף לקו ייצור. באמצעות שלחו משהו, הוא פתח קובץ שהוא לא פי.די.אף, הוא קיבל אותו ממקום אחר, למייל שנמצא שם. ושתבין שזה עבר את המייל ריליי, זה עבר את הכל, ונפתח, עשה להם המון בלאגן בייצור. אז אני חושב שזה באמת לחטוא לתפקיד שלך, שאתה לא חושב על הסיכונים האלה. ו ולא, אתה יודע, לדבר עם המומחים באמת ב לפני, לפני שאתה הולך להשקיע. לדבר עם המומחים זה לא רק חברת ההנדסה לבחור ומי יתכנן את המפעל וארכיטקט, אלא באמת את הארכיטקט שמסתכל לך על הסקיוריטי ומסתכל שכל הכסף שאתה משקיע לא ילך לאיבוד. כי יכול ללכת לאיבוד, מספיק שיתוק של ייצור של שלושה, ארבעה שבועות לפעמים להפסיד שוק. תסתכלו על מקרים שקרו במזרח, מרק. תוך העניין, המון חברות ש, שסבלו מזה, ו, וזה הדברים שידועים, כן? חברות שסבלו של לא שיתוף של עבודה. לא צריך ללכת רחוק, יש לנו את מגדל העמק שעלה להם עשרות מיליונים כן. עם השבועה השבתה. אז כן, אז תחשוב, יש מפעלי, כן, מפעלי סמי קונדקטור אחרים בארץ שהם, היה להם גם בעיות כאלה, אז... אני חושב שאתה מתכנן כזה דבר ולא מסתכל על הסקיוריטי, ואתה לא חלק, אתה לא הופך את הסקיוריטי לחלק מהתכנון, אתה נמצא בבעיה, אם ישאלו אותך למה לא הגנת על ההשקעה שלנו. קיבלת כסף, לא הגנת על הזה. זה. זה דבר ראשון. דבר שני, למפעלים שכבר קיימים ו ורצים, אף פעם לא מאוחר. אתה הרי בקרים, תוכנות, צריך לשדרג. אף אחד לא עובד היום עם Windows 95, אתה מסכים איתי? אף אחד לא עובד עם NT4. אז ותמיד משדרגים. אבל יש לי חופשי xp ווינדוס 2000. יכול להיות, כן, אבל עדיין, אתה יודע, זה בפרויקטים תעשייתיים, במפעלים תעשייתיים. אומרים לך, אל תיגע, זה עובד, נכון? בדיוק. זה התירוץ. אני מבטיח לכם שאם תתייעצו עם האנשים הנכונים ותביאו את האנשים הנכונים, זה יעבוד גם אחרי שתיגע. אוקיי? Okay? כי יש צורה לעשות ארכייב לדבר הזה ולעשות גיבוי ולדאוג שזה ירד חזרה מהגיבוי ולשדרג את הטכנולוגיה בלי להרוס אותה. והיום מי, ש... מי שמסתכל על בקרים שהיו לי, שנמכרו לפני עשר שנים, הם לא היו אנקריפטד. היה לנו אפילו, היה לו בקר שנאסרה המכירה בישראל, למה? כי היה לו וב פייג' פתוח, היה לו פורט וב פתוח לבקר, למה? כי בעבר אף אחד לא חשב שזה איזה קרימינל יבוא וייכנס לך לווב וישנה לך את התוכנת בקר, נכון? אז אנחנו אפילו בעצמנו אסרנו על המכירה, לא משנה, בארץ גם, איך קוראים לזה, ה-NCD אמר, תשוב, הדבר הזה, לא לקנות. לפני, עוד לפני, אנחנו כבר אה, עשינו אותו אובסוליט ומכרנו דברים אחרים, אבל עד, עד כדי כך אני אומר שכשאתה מסתכל היום, אם אתה לא באמת עשית את הבדיקה ובמפעל הקיים אתה לא מביא את האנשים הנכונים לדבר ולשדרג לך ולבדוק, יכול להיות שמחר אתה תהיה במה שנקרא חסר אונים. ויהיה מאוחר מדי. אנחנו מקבלים כאלה קריאות לפעמים, שמע, לרחם על האנשים, אתה יודע, להסתכל על ה... לא מזמן היה, כשהתחילה המלחמה, אתה יודע, עם מפעלים שהורידו את הייצור. ושהם מניעו אותם מחדש, אתה יודע, כשאתה מניע מפעל אחרי זה, לא תמיד הגרסאות עולות, לא תמיד ודאי. זה... בוודאי. יש המון בעיות, ואנחנו באמת, אנשי השטח שלנו באמת עשו עבודה, אין לי, זאת אומרת... אין לי מילים באמת לשבח אותם, והמפיצים שלנו והאינטגרטורים שלנו פה עבדו ותמכו והרמנו את המפעלים שירדו, והיום הם מייצרים לדעתי בקפסיטי מלא, או חלק מהמפעלים שנפגעו פיזית מפצצות, אולי לא, אבל הם בשיקום, אבל עושים את המיטב, וכמה שיותר מהר, אבל אם היום עכשיו, ב, לא, אם לא השתמשו בהזדמנות הזאת כדי לשדרג, כדי לבדוק שזה, אז הם חוטאים לזה, אתה יודע, יש לי הזדמנות, אז לפחות תעשה את זה. אה, כדי ש... יכול להיות שסיכון מלחמתי, אתה יודע, זה לא יבוא פעם הבאה, אלא סיכון כן. קיברנטי. אין ספק שכולנו כן? למדנו פרק חשוב אה, בנושא של התאוששויות כן. וכאלה כן. אינקו, מאז השביעי באוקטובר. אריאל, תודה רבה. היה עמוד, תודה מרתק. שעמוד, תודה. ואני, יש לי תחושה שאתה עוד תגיע לכיסא כאן שוב. <laughs> תודה רבה. אני שמחתי, תודה רבה שהזמנת אותי. תודה לך.